על מחירון דקל כבר שמעתם? אז עכשיו נמצא פה לצידי איתי שניידר, בעלים ומנכ"ל של קבוצת דקל. כן, כן, אותה קבוצה שאחראית על מחירון דקל, שכולנו באיזשהו שלב בחיינו ראינו את הצמד מילים האלה. מה נשמע איתי? מה נשמע דפנה? ובכל זאת, למי שלא ממש מצליח להיזכר איפה הוא ראה את זה, מחירון דקל זה למעשה המחירון שעל פיו כמעט כל ענף הנדלן עובד. באמת? אנחנו כבר קיימים 30 שנה. ומדהים, כלומר מבחינתנו השוק הלך למחירון מוסכם אחד, וכך בעצם הכללים ידועים. הקבלן יודע כמה הוא יכול לקבל, הלקוח יודע כמה הוא צריך לשלם, ואין שום סיבה שישלמו מחיר שונה או יעשו תחולת עבודה שונה. איך זה קרה באמת שהמחירון הפך להיות סוג של אוטוריטה עליונה ככה במחירי האביזרים ואנשי מקצוע בנדלן, מבלי שיש איזה משהו מחייב? תראי, אומרים שרעיונות גדולים נבנו תמיד מהדברים הפשוטים, ופשוט הכנסנו לחלל ריק שבו בעצם כל מחיר שהיו אומרים לך עבור תיקון מסוים או עבור ביצוע עבודה מסוימת, אין לך מושג, חוסר ודאות מוחלטת. אנחנו רואים את זה בכל מיני תוכניות טלוויזיה שבא בעל מקצוע וקובע כל מחיר שהוא רוצה. אין לך מושג, אין לך דרך ייחוס להגיד. מה שדקל עשתה זה פשוט להסדיר את הענף. יצרה ולקחה את כל העבודות הנהוגות בענף, גם כמובן תמחרה אותם, אבל לא פחות חשוב, הגדירה מה לעשות באותה עבודה. האם נקודת אינסטלציה כוללת את הצנרת, לא כוללת, האם היא כוללת את הרווח, האם גם את ההובלה, ואנחנו פשוט יצרנו בנק סעיפים שבו גם מתמחרים אותם וגם מתארים את אותו סעיף. ואני רוצה להגיד לך, אנחנו 30 שנה בענף, היום אין כמעט חוזה במדינת ישראל שלא רשום שינויים ותוספות על פי מחירון דקל. היום גם שתלכה לקנות דירה ותעשי כמובן שינויים שונים בדירה, תמיד יתמחרו על פי... תוסיפי נקודות חשמל, למשל. תוסיפי נקודות חשמל, כמו במערכון של רמזור, ותוסיפי הרבה דברים, ואין מה לעשות, תצטרכי לשלם, והחשבון יהיה על פי מחירון דקל. אותו דבר היום גם, הרבה גופים אומרים, תעזבו, אנחנו לא יודעים מה העבודה, אנחנו אומרים מראש, זה על פי מחירון דקל, אתה תיתן הנחה, תבצע את כל העבודה, אחר כך תגיש לנו על פי דקל. איך אז למעשה באמת מתבצע התמחור? תראי, אנחנו תמיד אומרים דקל קבע, אבל אנחנו לא קובעים. מי שקובע זה השוק. אנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו עורכים סקרים בשוק, מקבלים תוצאות מכרזים מכל הגורמים שאנחנו עובדים איתם, ואנחנו בעצם עושים ניתוח התוצאות וקובעים מה המחיר הנכון. אנחנו לא קובעים עבור אף אחד את המחיר, אלא קיבלנו אותו מכם. אני קורא לזה מעין ווייז להמונים בנושא של המחירון. הכי פשוט שבעולם. וכמו שאדיר מילר שואל, אז מי זה דקל? מי זה דקל? שניידר, מי הוא דקל? נכון. אז דקל היא חברה בבעלותי ובבעלות איכי, ואנחנו חברה שהיא באוריינטציה הנדסית, ואנחנו החלטנו שבענף הזה צריך להסדיר את המחירים בשוק. ואני מוכרח להגיד ששפו ענק לכולם, והשוק קיבל את זה, והיזמים והקבלנים והלקוחות, כמה שהם עם אינטרסים מנוגדים, כמובן שהקבלן רוצה לקבל כמה שיותר והיזם רוצה לשלם כמה שפחות, אנחנו הגענו לעמק השווה, ובהחלט היום מחירון דקל הוא ברירת המחדל המוסכמת בענף. טוב, שפו לכם שהצלחתם להחדיר את זה ככה, זה לא כזה פשוט, זה לא מובן מאליו. תודה לכל השוק שאימץ, זה בזכותם, לא רק בזכותנו. מאחלת לכם 2018 מוצלחת ומשגשגת. אמן, לכולנו. תודה רבה, דפנה. תודה, ותמשיך ליהנות מהוועידה המדהימה הזאת בעיניי. ועידה מוצלחת מאוד, ותבואו לאדיר מילר.